שלום לכם, אנחנו כאן בתוכנית התיירות, תיירות העם, תוכנית התיירות של ערוץ 20, ובמשדר מיוחד לכבוד תשעת הימים ותשעה באב, הגענו לכאן, לעיר דוד, כדי לגלות את העבר, ללכת על האבנים ולבחון את ההיסטוריה של ירושלים, אם אפשר לומר, אפילו באנו לגעת בחורבן. אין כמו ירושלים בשביל לחיות את מה שהיה. במקרה הזה, בתוכנית הזאת, מה שננסה לעשות זה להפגיש אותנו מצד אחד עם האבנים, עם ההיסטוריה שאפשר לגעת בה, ומהצד השני נפתח תנ"ך, נפתח את אגדות החורבן, ונשמע איך חז"ל וחכמים רואים את הדברים ומכניסים אותם לתוך הטרמינולוגיה היהודית. עברו מאז החורבן 2000 שנה, מחורבן הבית השני, ו-2500 שנה מחורבן הבית הראשון, ומאיזושהי סיבה אנחנו עדיין זוכרים וחווים את החורבן. מספר על זה יפה נפוליאון, שמסתובב בצרפת, ברובע היהודי, בליל תשעה באב, והוא רואה רובע שלם מוחשך כולו. הבתים מואפלים לגמרי. כשהוא מגיע הוא רואה שיש בניין אחד עם אור מנצנץ. הוא מתקרב למבנה הזה ושומע מבפנים קולות של בכי. כשנפוליאון נכנס פנימה, הוא רואה את כל עדת היהודים שלו יושבת על רצפת בית הכנסת, יושבת ובוכה. כשהוא ניגש אליהם ושואל מה קרה ולמה יהודי צרפת בוכים בחימר הלילה, מספרים לו אנשי הקהילה שהייתה מלחמה בארץ מולדתם, והעיר הקדושה שלהם נפלה ומקדשם חרב. כשנפוליאון מתפלא, כיוון שהוא לא שמע על אף מלחמה כזאת שקרתה בשטח, אומרים לו היהודים, מדובר באירוע שקרה לפני 2000 שנה. או אז נפוליאון קצת נדהם, אבל אומר ליהודים שעם כזה, שמצליח לזכור את העבר שלו, משך תקופה כל כך ארוכה, הוא עם שעוד יזכה ויראה בבניינו. היינו היום בהר הזיתים, ומסופר על הרב אריה לוין שהיה עולה מדי שנה אל הקבר של חנה אשתו עליה השלום, והיה עולה ובוכה ועולה ובוכה, אבל הוא שם לב שכל שנה הבכי הולך ופוחת. ואז הוא הבין דבר מעניין שאותו הוא רצה ללמד את קהל שומעיו. הוא אומר, חזקה ללמד שישתכח מהלב, אבל אני רואה כשאני עולה להר הזיתים, אני רואה מול עיניי את הר הבית. וכשאני רואה את הר הבית, אני רואה גם את אותם יהודים שבוכים, עולים ובוכים מדי שנה. אם אנחנו בוכים כבר 2000 שנה, כנראה שאנחנו לא בוכים על מה שמת, אלא על דבר שחי. מצטרף אלינו אורן ספיר, מורה דרך, שמגיע לכאן כדי להסביר לנו מה אנחנו רואים כאן בחורבותיה של עיר דוד. שלום אורן. שלום ריאות. תודה שבאת. תודה רבה. אורן. איפה אנחנו? איפה אנחנו? אנחנו נמצאים בקריית השלטון, המכונה שטח ג'י. קריית הממשלה היא בגבעת רם. קריית השלטון של פעם, עולה את הדיוק של סוף ימי בית המקדש הראשון. מאחורינו כאן שרידים של מבנים, אפשר לראות יפה מאוד את העמודים שהחזיקו את הקומה השנייה, מעט הצידה את המדרגות שעלו כך אל הקומה השנייה. בעצם מדובר במבנה מפואר, מבנה מגורים כנראה, רק בצורתו. למה רק בצורתו? מבנה מגורים שלטוני? זה בדיוק. כמו שהיום יש מבני משרדים שהם בעצם בתוך דירות, כנראה שאותו דבר גם קרה לפני 2600 ויותר. אז פה עבדו מהבית. עבדו מהבית, בדיוק כמו בתקופתנו היום שעובדים הרבה מהבית. מה שיש לנו כאן זה בעצם מבנה. מבנה בנוי, יפה, מסודר, שתי קומות, נעים, שבעדויות שבתוכו ובסביבתו אנחנו יכולים ללמוד קצת על הרגעים האחרונים. אני בעצם רוצה לדלג טיפה מהמבנה הזה לפני שנחזור אליו, אל המבנה הבא. אפשר לראות רק קצה של שריד שלו, קצת מהמדרגות שעולות לקומה השנייה, הוא מכונה החדר השרוף. המדרגות פה למטה. בדיוק, המדרגות ששם למטה. מכונה החדר השרוף. למה החדר השרוף? הוא נתגלה שרוף עם שכבה יפה של סנטימטרים טובים של אפר. בודקים בתוך האפר ומה יוצא? נו. פיסות עץ. מפוחמות לגמרי. עץ שנשרף. עץ שנשרף, מתחילים לבדוק את העץ הזה, מגלים שמדובר בשרידים של רהיטים, אולי גם של קורות התקרה של אותו מבנה. מדובר במקום שעלה בלהבות בשריפה אדירה. מתי? שנאמר בספר ירמיהו וגם במלאכים ב', על השריפה הגדולה שנשרפה ירושלים על ידי נבוזרדן רב טבחים בחורבן הבית הראשון. אז נבוזרדן עבר כאן ושרף את המטבח של הגברת. אולי גם את המבנה של היד ולא רק את המטבח, כי בעצם מה שמתווסף לשטח הזה, וזה קורה כבר בחפירות שילו לפני יותר מ-30 שנה, מה שקורה כאן בשטח זה שתוך כדי שעוברים בין ההריסות, האפר, האפר והבלגן, מגיעים אל פינה של מבנה שחפרו ממנה באמת רק מטר וקצת.
וקצת מזל. מה קורה במטר וקצת הזה? קנקן מרוסק על הרצפה, סביבו אפר חורבן, ובתוך הקנקן ובסביבתו 51 חתיכות חרס קטנטנות. יש לי כאן העתק, וופס, מעט מוגדל. אפשר לגעת? אפשר, זה העתק, קחי ביתה. בעצם מדובר בתביעת חותם קטנה שחתמה מסמך. רגע, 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 אנחנו יכולים לצלם את זה? כי אני רואה פה אותיות. אז אלה באמת אותיות. אלה אותיות, אלה אותיות שנקראות אותיות עבריות או עבריות קדומות, האותיות ששימשו את היום-יום של ימי הבית הראשון, כך כתבו את רשימות, את רשימות המקולת, את רשימות השמירה, וגם חתימות על מסמכים רשמיים. בעצם מדובר בתביעת חותם. בעצם הכתב שאנחנו משתמשים ביום זה כתב אשורי, שהתחלנו רק אמת, רק בימי הבית השני החליפו את הכתב, יש באמת דיון לאיך שזה קרה. תודה לעזרה סופר שהגה את הרעיון. ובעצם כאן על תביעה הזאת אפשר לראות את שמו של גמריהו בן שפן. מי הוא? בשביל זה אני לרגע צריך לדפדף קצת בספר ירמיהו. אז אנחנו כאן מחזיקים בולה, איזושהי חותמת שהייתה עשויה טין, סוג של בוץ, מימי הבית הראשון. ומה ירמיהו אומר לנו על גמריהו בן שפן? אני בפרק ל"ו. ויהי בשנה החמישית להויקים בן יאשיהו מלך יהודה. בחודש התשיעי, זה לא ספטמבר, חודש תשיעי זה כסלו, קראו צום. יש צום, יש אירוע גדול, יש פחד, יש מלחמת עולם באותה תקופה. אנחנו 15-20 שנה פחות לפני החורבן. ובעצם הסיפור הוא כזה? כל העם מגיע לירושלים וכל העם הבאים עומדים בערי יהודה, ניגשים אל חוצות המקדש, אל שערי המקדש, ושם ויקרא ורוך בספר את דברי ירמיהו. איפה? בלשכת גמריהו בן שפן הסופר. לדעתי, זה לא כאן, כי זה צריך להיות בחצר המקדש. אבל מתנו רגע, את אבל החותמת, תביעת החותם רגע, כאן, כן. יפה מאוד. תביעת החותם בעצם מתגלית כאן, אבל היא בעצם עדות לכך שכאן היה מנהל, הוא דמות מנהלית, הוא סופר או משהו כזה, פקיד ממשלתי בכיר, וכנראה שמבנה השלטון היו באזור הזה, הלשכה הפרטית שלו הייתה יותר למעלה, יותר קרובה למקדש. שזה באמת אולי כדאי שנגיד, כי אנחנו לא רואים, אבל הר הבית והעיר העתיקה איפה נמצאת. זהו, אז בפינה רחוקה מאיתנו אפשר לראות את קצה קצה של החומה של היום, שכמובן החומה הזאת מודרנית, החומה של סולימן המפואר מהמאה ה-16. באמת האזור בו אנחנו נמצאים ממש כמה מאות מטרים למטה, בתוך גבעת עיר דוד, היה מרכז השלטון של ירושלים, של אותה תקופה של ימי בית המקדש הראשון, לפני כ-2600 שנה. והר המוריה מתנסה מעלינו. בדיוק. אז אם נרצה לעלות לכותל, אנחנו צריכים לקחת את הכיוון למעלה. מצוין, אבל אני יוצא רגע. כמה פסוקים אחר כך, אני עכשיו מהראש. Okay. כי בנו של אותו גמריהו בן שפן מיכאיו, עומד בחצר המקדש, שומע את השמועה הנוראה על החורבן הקרב מנבואתו של ירמיהו, ומתחיל לרוץ. מה כתוב? וירד בית המלך על הלשכת הסופר. הוא בעצם מתחיל לרוץ מלמעלה כלפי מטה. אורן, מגיע גם אנחנו צריכים לרוץ. ריגשת אותנו מאוד. שתי מילים אחרונות על המקום המופלא הזה. אז בשביל זה אני חוזר להתחלה, אמרתי קריית השלטון, משרדים, אולי כאן היה לשכת הסופר, הלשכות, המשרדים של הפקידים האחרים, לא של גמריהו עצמו, וכל זה חרב, נהרס, נמחק, עולה בלהבות. ראשי חיצים בבליים מתגלים בין ההריסות, אפר בכל מקום, ובעצם המקום הזה, כמו בתים נוספים, נהרסים על ידי הבבלים, נמחקים ויושבים בשקט. עד שמתגלים מחדש לפני כמה עשרות שנים בחפירה ארכיאולוגית כאן בשטח. אורן ספיר, תודה רבה לך. תודה לכם. עם המילים העוצמתיות האלה, אנחנו נצא עכשיו לפרסומות. עלינו והפלנו להר הזיתים. אנחנו בקצה הצפוני של הר הזיתים, במה שקוראים לו הר הצופים. והגענו על פרויקט צינון האפר מהר הבית. צחי דבירה. שלום. שלום וברכה. אתה מנהל האתר? אני מנהל הפרויקט. הפרויקט. ותספר לנו לאן הגענו. אנחנו מתארחים פה באתר שנקרא מצפה המשואות, שהזמינו אותנו לקיים את הפעילות פה. אנחנו נמצאים ממש ברכס הר הצופים, נוף מדהים לעבר העיר. ופעלנו במשך כל השנים בגנו מעמק צורים, ולפני שנה עברנו לפה. צחי, אתה ארכיאולוג? כן. ואיך הגעת למה שעושים פה? מה עושים פה ואיך אתה הגעת לזה? אז זה סיפור, זה כבר 15 שנה מתקיים הפרויקט הזה והסינון הזה, ולא האמנתי שזה יהיה כל כך הרבה שנים, אבל התחלתי בתור סטודנט, מתוך סקרנות לראות מה אפשר למצוא באותם שפחי אפר עצומים, 400 מסעות אפר שנחפרו באופן בלתי חוקי והרסני בהר הבית. לפני כמה שנים? בשנת 1999, הייתה חפירה
עמוקה לתוך, בעומק של 12 מטר, בפינה הדרום-מזרחית של הר הבית, ליד עוברות שלמה. מי עשה את החפירה הזאת? רשות העתיקות? לא, מה פתאום? זה תנועה, זה חפירה לא חוקית, כן? זה חפירה של התנועה, הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית והוואקף המוסלמי. הם חפרו בור עצום, ללא כל פיקוח ארכיאולוגי, בהר הבית, שהוא אתר החשוב ביותר לעם ישראל, הקדוש ביותר לעם ישראל. ואתר ארכיאולוגי עם חשיבות ארכיאולוגית עצומה. כן, ואף פעם לא הייתה בו חפירה ארכיאולוגית. אין אפילו חרס אחד שפורסם מתוך הר הבית בגלל אותה רגישות פוליטית. שגם אפילו לפני קום המדינה, בתקופת המנדט, בתקופה אוטומנית, אף ארכיאולוג לא התירו לו ממש לחפור בהר הבית ולפרסם דברים. מתוך עכשיו, כבוד למקום. לא, הם לא רוצים שעובדות מדעיות יתערבו עם האמונות שלהם, למרות שהם פעם הם לא הכחישו ששם היה, זה מקום המקדש. רק עניין של 20 שנה. אוקיי. זה עניין של 20 שנה האחרונות שמכחישים ששם עמד בית המקדש. אבל היה מסיבות שונות. לא רצו פה, במיוחד שהארכיאולוגים לא היו מוסלמים, לא רצו פה חפירות ארכיאולוגיות, שמה. לא פה, אנחנו לא בהר הבית עכשיו. מתבצעת חפירה לא חוקית. חפירה עצומה, הם חופרים בור עצום, זורקים את כל ערימות האפר בחוץ, באזור נחל קדרון, ואני הייתי סקרן, בוא נראה מה נמצא שם, הייתי סטודנט, והתחלתי לבדוק את האפר הזה עם עוד חבר, ועוד חברים שבאו לבדוק את ה... לנבור בשפחים. מצאנו כל מיני ממצאים, ולהפתעתנו, דווקא המדינה... התחלתם פשוט לחטט בחול. כן. אוקיי. וניסו לעצור אותנו. כן. מי ניסה לעצור אתכם? זה חול. לא, אז... לא, אנחנו לא יכולים להרוס שום דבר, אבל טענו שאנחנו צריכים רישיון חפירה, וסיפור ארוך. רישיון חפירה בשביל לחפור בחול. אני לא יכול להאריך, אבל אפילו הגישו נגדי כתב אישום, עצרו אותי, היה משפט, ולשמחתי הייתה שופטת שהבינה שזה אין עניין פה לציבור, למרות שטכנית זה עבירה על החוק, הייתי צריך רישיון, ובסוף זה נגמר. אז הוואקף מוציא שפכים מהר הבית. אבל אחרי 4 שנים, כשכבר סיימתי את הלימודים, הייתי כבר ארכיאולוג עם תואר, וביחד עוד אחד המרצים שלי, ארכיאולוג מאוד מפורסם, דוקטור גבריאל ברקאי, יזמנו את הפרויקט הזה לסנן את האפר. לקחתם אותו מנחל קדרון? לא חשבנו שזה ייקח כל כך הרבה זמן. עכשיו, בכמה טונות של אפר מדובר? 9,000 טון. 9,000 טון אפר. כן. שיצא מהר הבית, נשפך לנחל קדרון, ואתם הבאתם אותו לכאן? ואנחנו הבאנו אותו לגן לאומי עמק צורים, שם ריכזנו אותו במקומות שונים, כי זה המון, אי אפשר לרכז את הכל באותו מקום. ובעצם מה שקרה, אנחנו התחלנו לסנן, וגילינו שזה גם מעניין את הציבור, והרבה מאוד קבוצות באו והציעו לנו עזרה. ולאט לאט הבנו שיש פה גם ערך תיירותי, חינוכי, ערכי. והבנו שגם אי אפשר להוציא ממצאים משמעותיים בלי העזרה של, בלי מסה של אנשים, הרבה מאוד אנשים שיבואו לעזור בסינון, ועד היום היו יותר מ-200,000 איש שהשתתפו, אין תקדים כזה בכל ההיסטוריה של הארכיאולוגיה בעולם. שמגיעים בעצם בלי הכשרה? כן, כי זה מאוד פשוט, כי אין פה מה להרוס, אנחנו מסבירים להם במשך 5 דקות איך לעבוד, הם מקבלים לפני זה, במשך 20 דקות, רואים איזשהו סרט, רואים, אנחנו יש לנו פה אולם, אנחנו מקרינים להם איזה סרט, הקדמה, מבוא, הם מקבלים איזה הרצאה, מצגת, על הארכיאולוגיה של הר הבית, על הסיפור של הפרויקט, מקבלים עוד 5 דקות הסבר על הדרכה, ואז הם מתחילים לסנן. כמובן שהם לא זורקים שום דבר בלי בדיקה של הצוות המקצועי שלנו, ועולים פה, יש לנו כבר 500,000 ממצאים, מהמון, מ-186 קטגוריות שונות, מכל התקופות של הר הבית. הם יכולים לקחת את הממצאים הביתה? כל הממצאים רכוש המדינה. ובסוף הכל יגיע למוזיאונים ולאוצרות המדינה. אנחנו חוקרים אותם היום במעבדה שבתלפיות בירושלים. עכשיו פה, כן, עדיין נותרו עוד 30% של האפר שעוד לא סיננו, וחשוב לנו לסיים ולסנן את הכל, כי מי יודע עוד מה יכול להתגלות, אבל היו לנו כבר ממצאים מאוד, כלומר, גם ממצאים שכיחים שהם גם חשובים, קוד לי יש בו חרסים, תקופת בית ראשון, בית שני, תקופה רומית, ביזנטית, תקופה מוסלמית קדומה, צלבנית, הכל, יש גם מטבעות לפעמים, כל 20 דלעים יש מטבע, יש תכשיטים, לפעמים גם יש חותמות, דברים כתובים, שזה דבר בכלל מדהים. אז מי שמגיע לכאן נוגע בהיסטוריה של ירושלים בהר הבית. נוגע באופן מוחשי, זה פעם ראשונה מזה 2,000 שנה שעם ישראל יכול באופן מוחשי לגעת במורשת של הר הבית. כי רצו עבדך את אבניה ואת אפריי זה, קוננו. זה, זה בדיוק הפשט, אנחנו עושים את הפשט של הפסוק הזה. ספר הכוזרי מסיים את הספר שירושלים לא תיגאל עד שיקוים הפסוק הזה, ממש. שעם ישראל ירצה את אבניה ויכונן את אפרה. עכשיו,
יש גם ממצאים נדירים, כמו יש לנו חותם של כהן, שהיה מופקד על אוצרות בית המקדש. איך קראו לו? כנראה זה שבור, אז זה מסתיים ביהו בן אימר, אימר זה אחד מ-24 משמרות הכהונה. אז אנחנו יכולים גם למצוא אותם בגמרא. אנחנו משלימים את אציליהו בן אימר. יש שם שרית של צדיק. וזה ממש חותם שאפשר לראות אותו. זה תביעת חותם, שחתמה, יש לו כנראה איזו מיכל שהכיל משהו שקשור לאוצרות המקדש. אוצרות זה לא רק כסף וזהב, זה גם תבואה, גם שמן, יין, דבש, דברים כאלה. עכשיו, יש לנו, הצלחנו לשחזר, יוסף בן מתתיהו כותב שכל הרחבה שהייתה סביב בית המקדש, בחצרות המקדש, הייתה מרוצפת באבנים בכל מיני צבעים. הצלחנו לשחזר, על פי כל מיני עריכים צבעוניים שאנחנו מוצאים פה, את הדגמים. איך נראתה הרצפה של הר הבית? חלק מזה. יש עוד דגמים שאנחנו עובדים עליהם, כן, גם של הרחבה הפתוחה. כל מיני דברים, אבל כל יום עולים ממצאים, הנה, רק היום, בוא, ניגשתי פה לקופסה של הממצאים המיוחדים של היום, אז למשל... זה החבר'ה שעובדים פה מצאו? עכשיו ממש ממש בשעה האחרונה, זה טרי, טרי מהאפר. פה אתם רואים, פה בעצם רגל, כן, של איזושהי צלמית. צלמית זה פסל של עבודה זרה. צלמית מחרס, עבודה זרה. כל מה שאנחנו מוצאים זה שבור, כנראה ניפצו את זה כבר בעבר הרחוק, כתוב שיושיהו שיבר את כל הצלמים שהיו בהר הבית, זרק אותם בחוץ, ולנחל קדרון, למעשה בזמן בית שני הביאו חזרה אפר מנחל קדרון. אני יכולה לגעת בצלמית השבורה? כן, הביאו אפר חזרה מנחל קדרון, זה שבר, הכל שברים, כן? אני הייתי זורקת את זה. נכון, אבל צריך ניסיון כדי... צריך להיות ארכיאולוג בשביל זה. עוד משהו, דוגמה. פה יש לנו דוגמה מהתקופה המוסלמית הקדומה, נר מאותר, כן? אנחנו אפילו את המורשת של המוסלמים שהם זורקים, לא אכפת להם גם המורשת שלהם, אנחנו משמרים. יש לנו עכשיו, מצאנו לפני חודשיים, תביעת חותם, נדירה מאוד, בולה מוסלמית. בולה חותמת טין כזאת. שמזכירה כנראה חליף, אחד החליפות. כלומר, זה משהו נדיר מאוד, אנחנו נפרסם את זה בעתיד, אנחנו עוד מנסים לפענח את זה. שתבינו, הם, את המורשת שלהם הם זורקים, כן? ופה אתם רואים עוד משהו שעלה עכשיו, שבר מאיתור אדריכלי, כן? מאיזה תקופה? זה, אני לא מומחה לאדריכלות הזה, אני, ממה שאני מכיר, כלומר זה נראה כמו איזושהי מגרעת של איזשהו קרקוב, צריך להראות את זה למומחים, יש בארכיאולוגיה התמחות לכל תחום. כל תת סעיף ותת תקופה. זה קדום, כן, אני לא יכול להגיד אם זה מתקופת המקדש, או שזה מתקופה רומית ביזנטית, אולי מוסלמית קדומה. אין לי פה סימן. יש כאלה דברים שאני כן יכול להגיד, זה עוד צריך לחקור את זה. אז אתה אוסף בעצם את כל השברי חרסים. אבל יש לנו הרבה מאוד שברים ארכיטקטוניים, שאני יכול להגיד שיש סיכוי טוב, שהם היו בחלק מבית המקדש, עד שלא כתוב. בית המקדש קשה לדעת, ארכיאולוגיה היא אילמת, כן? ומצאתם? חוץ מהחותמת של הכהן הגדול? לא, לא, מצאנו הרבה שרידים שבספירות גבוהה חלק מהם היו בבית המקדש, חלק מהמבנים הסמוכים למקדש. הרי הר הבית לא רק בית המקדש, היו הרבה מאוד מבני שלטון. פה אתם רואים אתם רואים פה מטבע מעופרת. יש לנו כבר 7,000 מטבעות שמצאנו. זה מטבע מעופרת. זה גודל של מטבע. הוא לא נקי, הוא צריך ללכת למעבדה של שימור, של ניקוי. זה עולה לנו הרבה כסף, אנחנו שולחים את כל המטבעות לניקוי, אבל לפי הצורה, לפי הצורה אני יודע שזה מטבע של ינאי, המלך בדרך כלל לפי הצורה זה קשה, אבל לפי הצורות האלו, איך שחתכו אותם, מטבעות... אז זאת אומרת, זה לא שבור, ככה נראה המטבע בתקופה של ינאי. לא, מטבעות הם לא שבורים בדרך כלל, יש מטבעות חתוכים שאנחנו מוצאים, תקופות מאוחרות, אבל בדרך כלל המטבעות הקדומים הם לא שבורים. אז זה רק דוגמה, רק דוגמה. אז בעצם קבוצות יכולות להגיע לכאן, להפשיל שרבולים ולהתלכלך בהפרה של ירושלים. יכנסו, יחפשו בגוגל פרויקט סינון אפר מהר הבית, יכנסו לאתר שלנו cmsifting.org, יש שם את כל המידע, אפשר להזמין, יש לנו עכשיו גם שיתוף פעולה עם גבעת התחמושת, אפשר בכרטיס אחד לעשות סיור פה, כרטיס מוזל גם פה וגם בגבעת התחמושת, 5 דקות מכאן, ואין דרך יותר טובה, גם חינוכית, להעביר היום מיוחד בנוער שיש לו הפרעות קשב וריכוז, ללמד אותו קצת ארכיאולוגיה, קצת מורשת, קצת היסטוריה, במשך שעתיים הם לומדים פה המון, המון. אז מי שרוצה לגעת בירושלים באמת, בתקופה הזאת, בימים האלה של 9 הימים, להתחבר ולגעת בחורבן, יכול להגיע לכאן, לפרויקט צינון האפר. או אחרי 9 הימים.
כן, גם אחרי תשעת הימים, אתם פתוחים ועובדים לפי התו הסגול. לפי התו הסגול, אני עכשיו בלי מסכה כי אני מתראיין, אבל אתם רואים פה, אנחנו גם שמים פה משפחות בנפרד. ומחטאים ועושים הכל כמו שצריך. אנחנו מחטאים ומחיקים בין אנשים, יש פה זה, אבל המשפחה יוכל להגיע, ואנחנו נרחיק אותם מאחרים, נפה כן, נפה לא. אנחנו הגבלנו את זה רק ל-20 איש, אנחנו בדרך כלל יכולים לקבל 80, רק ל-20 איש בכל שעה. אין בעיה להירשם. אפשר להיות רגועים ולבוא ולמצוא ממצאים כן, מהר הבית. אני חושב שאין, בזמן מגפה, אין דבר יותר טוב מלעשות בו מעניין בית המקדש והר הבית. אנחנו לומדים את זה בהרבה מקורות, יש פה, אפשר לדון בזה הרבה, אבל באמת זה מתאים מכל הבחינות לכולם. צחי דבירה, תודה רבה לך ובהצלחה. תודה רבה לך. שלום לצופי תוכנית התיירות של ערוץ 20 וברוכים הבאים לאמסטרדם. קוראים לי יולי וכאן מאחורי נמצא פתחו של בית הכנסת הפורטוגזי. בית הכנסת הפורטוגזי נחנך כאן במקום הזה בשנת 1675 בשבת נחמו שמגיעה מיד אחרי תשעה באב. אתם בטח שואלים את עצמכם איך זה שבתוך אמסטרדם בבירת הולנד נמצא בית כנסת שנקרא בית הכנסת הפורטוגזי. וזאת משום שבתחילת המאה ה-17 מגיעה לכאן קבוצה גדולה של יהודים שמחפשת גם הזדמנויות כלכליות וגם איזשהו מקום שבו הם יוכלו אחרי דורות של חיים כאנוסים לחיות חיים יהודיים גלויים. אמסטרדם מספקת לקבוצה הגדולה הזאת של יהודים מפורטוגל את האפשרויות האלה, וכאן במרכז העיר ממש הם בונים את המבנה המאוד מרשים הזה שמיד אנחנו ניכנס ונגלה את הסודות הקטנים שלו שמספרים לנו גם על הקשר של המקום המאוד יפה והמיוחד הזה לירושלים. אז זה בית הכנסת, וגם אנחנו נבדוק ממש ממש טוב, אנחנו לא נמצא בו ולו מתג חשמל אחד. הוא מואר כולו באור יום, בשמש, וכשהתפילות מתקיימות כאן בערב, מודלקים כאן למעלה מ-1,000 נרות שנמצאות כאן מאחוריי בתוך הנברשות נחושת המקוריות מאז המאה ה-17. יש כאן מקום למעלה מ-1,200 גברים, כאן למטה בעזרת הגברים, ועזרת הנשים שנמצאת מאחוריי, בה יכולות לשבת למעלה מ-440 נשים. גם היום, מלבד התפילות של שבת ותפילות של חג, נערכים בו אירועים שמרכזים סביבם את אנשי הקהילה היהודית באמסטרדם רבתי, וגם אירועי תרבות שונים מתקיימים כאן. כך למשל, אחת לחודש, לא בימים האלה של הקורונה, אבל בימים כתיקונם, אחת לחודש נערך כאן קונצרט לאור נרות. מגיעים כאן הרכבים קאמרים שונים, והרכבים מכל מיני מקומות בעולם, ומנגנים כאן במקום הזה, והאקוסטיקה כאן היא ממש מדהימה. לפני שנה אנחנו חגגנו כאן יחד עם בנינו שבדיוק סיים כיתה א', ועם כל הכיתה שלו וההורים והסבים, חגגנו כאן מסיבת סידור. הוא קיבל את הסידור הראשון שלו כאן בבית הכנסת הפורטוגזי, וזה באמת היה אירוע מאוד מרגש. יש פה גם חופה, היא נמצאת כאן מאחוריי, ונערכות כאן גם בריתות ובר מצוות ושאר אירועים שבעצם מרכזים את הקהילה סביבם, ובעצם הופכים את המקום הזה לא רק למרכז דתי, אלא גם לאיזשהו מרכז תרבותי של אנשי הקהילה היהודית בכלל, באמסטרדם ובהולנד. הרבה פעמים נשאלת השאלה, מה קרה לבית הכנסת הזה במלחמה? איך זה שהוא לא נפגע? איך זה שהכובש הנאצי לא החריב אותו? אז נקודה קודרת בהיסטוריה של אמסטרדם ושל הולנד זה באמת העניין הזה, ובאמת הייתה כאן איזושהי תוכנית, לנאצים הייתה תוכנית להשתמש במבנה של בית הכנסת כדי לכנס כאן את היהודים לפני שהם נשלחים מכאן אל המחנות, ובסוף התוכנית הזו נגוזה, הם עברו להשתמש אמנם במקום אחר, אבל בית הכנסת הזה נשאר ולא נפגע. כלומר, גם אנשי הקהילה הלא יהודית באמסטרדם במהלך מלחמת העולם השנייה ראו במקום הזה את הערך שלו, את הערך האדריכלי והתרבותי, וגם הגרמנים באותה תקופה החליטו שלא לפגוע בו. שני עניינים חשובים
נמצאים כאן, שנוגעים ישירות לימים שבהם אנחנו נמצאים, לימי בין המצרים ולתשעה באב. אחד מהם זה כמובן הזכר לחורבן, שנמצא בכל בית יהודי, בוודאי במבנה הציבור. זה בעצם הקורה הזו שתומכת בעזרת נשים, ואתם יכולים לראות שהיא בעצם לא צבועה עד הסוף. יש כאן איזשהו חלק שנראה כאילו הוא משופשף. זה הזכר לחורבן שנמצא כאן בבית הכנסת. ומנהג נוסף שנוהגים בתשעה באב זה לחסות את ארון הקודש שנמצא כאן מאחוריי, ואת הבימה שנמצאת כאן מימיני בבדים שחורים בימי תשעה באב. מיד אחרי תשעה באב, בית הכנסת לובש חג, כי זה בעצם יום החנוכה שלו, יום הפתיחה שלו, בשנת 1675, ואז בד חגיגי עולה כאן על הבימה, ויש כאן ממש חגיגה לציין את החנוכה של בית הכנסת. מנהג יפה נוסף שקורה כאן בכל שבת, כאן, אבל גם בבתי כנסיות אחרים ברחבי הולנד, זה תפילה לשלום המלך. יש ממש נוסח מיוחד בתוך התפילה, שבמהלכו המתפללים קמים על רגליהם, ובעצם מתפללים לשלומו של המלך וילם אלכסנדר, ולשלומה של המלכה, המלכה מקסימה, ובעצם מבקשים מהקדוש ברוך הוא שישמור אותם כמנהיגים, כמלך והמלכה של הולנד. יש כאן עוד הרבה סודות שאנחנו יכולים לגלות, ומתחת, במבנה אחר שסמוך לבית הכנסת, יש אוצרות שהקהילה אספה אליה, שנתרמו, שנתקבלו במתנה לאורך השנים. וכשיזדמן לכם להגיע לכאן, לאמסטרדם, כשיפתחו השערים, וכשתסתיים הקורונה, ואתם תבואו לטייל בהולנד, ואני מזמינה אתכם להגיע גם לכאן, ונשמח לפגוש אתכם כדי שנוכל ביחד לטייל ברחובות העיר ולספר את הסיפור היהודי שלה. חפשו אותי בפייסבוק, אמסטרדם, הסיפור היהודי, סיורים עם יולי. תודה שהייתם איתנו, ואני מחזירה את השידור חזרה לרעות בירושלים. חזרתם אלינו, תוכנית התיירות של ערוץ 20. אנחנו כאן בעיר דוד, במשדר מיוחד לכבוד תשעת הימים ועם הפנים אל תשעה באב. נמצאת איתנו פלר חסן נחום, המשנה לראש העיר ירושלים ומחזיקת תיק התיירות. שלום. היי רעות. איזה יופי שאת כאן איתנו. אני מאוד שמחה להיות במקום הכי מהמקומות הכי יפים בארץ ובעולם. פלר, בואי נדבר שנייה קורונה. היה פה קשה עכשיו, הסתובבנו קצת בירושלים בתקופה האחרונה, ראינו את האירנים שעובדים ומנסים להביא את כל מה שהם יכולים. תגידי, איך את משתלבת בסיפור הזה? אני הרזקתי תיק תיירות מהתחלת הקדנציה, זה לפני שנתיים וחצי, והשנה שעבר היינו בשיא של תיירות נכנסת בירושלים. כמה מבקרים היו פה, את יודעת לספר לנו? כמעט 5 מיליון. 5 מיליון תיירים בעיר ירושלים? מכל העולם. אלא מה הבעיה? ש80% מהתיירים, שהתיירים שהגיעו לירושלים הם מחול, תיירות נכנסת. לעומת אילת, למשל, ש80% זה תיירות פנים. באילת 80% פנים? כן. וואו. לכן, שהמשבר הגיע אלינו, והשמיים נסגרו, אנחנו בבעיה הכי גדולה, קודם כל אנחנו אוכלוסייה הכי גדולה בארץ. העיר עם האוכלוסייה הכי גדולה, 900,000 תושבים. כמה יש בתל אביב אגב, את יודעת? חצי. חצי, 400,000 תושבים. אנחנו כמעט מיליון, והם כמעט 500,000, אוקיי? ופה גם 20-30% מההכנסה של העיר והתעסוקה בעיר, זה כל סביב תיירות. כל מסעדה, זה לא רק מסעדה למקומים, זה מסעדה גם לתיירים. אז רגע, בואי ניתן פה קריאה נוספת לצופים בנו שרואים את התיירות הירושלמית ונהנים ממנה, לא רק דרך המסך, בואו לטייל בירושלים. פלר, תספרי לנו קצת איך הקורונה, איך אתם דוחפים פה את התיירות קדימה גם בקורונה. אז זה בדיוק, הקריאה שלך זה לא סתם. הקריאה שלך, אנחנו באים גם עם מוצר ובאים עם הטבות. אנחנו עבדנו מאוד מאוד קשה כדי לתת פוש רציני הקיץ לתיירות פנים. שכל עם ישראל וכל מדינת ישראל יכירו את ירושלים. זה לא ייתכן שארבעה מיליון תיירים ישראלים יוצאים כל שנה לפרגה ולפריז ולרומא. ופה יש לנו עיר הכי עתיקה.
אנחנו רוצים 4 מיליון תיירים של קורונה כאן. עם מיליון אני אסתפק. אז מה עשינו? הלכנו וגייסנו כסף במשרד עיני ירושלים מרב רפי פרץ, שמאוד מושקע בעניין הזה של תיירות, ואמרנו, בוא נעשה תוכנית שיווקי רצינית עם הטבות, עם מוצר. כל משפחה שמגיע לעיר, כל זוג שמגיע לעיר ועושים לילה אחד במלון, מקבל מטפה של הטבות, מקבל כניסה למקום כזה כמו עיר דוד. כרטיסי כניסה בחינם. כרטיסי כניסה בחינם. אז צריך לילה במלון לשלם, ואחר כך אנחנו מסודרים. ושתי לילות מקבלים עוד יותר, וגם יש לנו הסכם עם התאגדות המלונות, והם נותנים לנו הנחות לכל לילה. יש לנו תפריטים לילדים בכל העיר. איך אנחנו יכולים לקבל את המידע הזה? זה מאוד מאוד פשוט. I travel Jerusalem. הולכים, אנחנו עשינו גם קמפיין גדול בכל העיתונים, אבל I travel Jerusalem יכולים להיכנס ולבקש את הטבות ולתאם סיור שהם רוצים, מורה דרך בחינם, הטבות למקומות כאלו, וגם ואוצ'ר למסעדות, מסעדות, תפריטים לילדים, 20 מסעדות, 30 שקל לילד. אוקיי, אז אנחנו, מה שאנחנו צריכים לעשות, זה כשתסתיים התוכנית, לפתוח I travel Jerusalem, להזמין עכשיו לאוגוסט הקרוב, להזמין לטוות, ולבוא לטייל בירושלים. זה עיר לילדים, זה עיר למשפחות, רק אקווריום אחד בכל מדינת ישראל, וזה פה. גן חיות, יש אקווריום. אקווריום הכי יפה בעולם, ויש לנו את זה פה בירושלים. יש לנו חיות, יש לנו גם גן הבוטני עם ערב אגדות בכל אוגוסט. אז מי שלא מחפש חורבן, גם יש לו מה למצוא. אחרי תשבב, לא לחשוב פעמיים. לבוא לירושלים, להתחבר לעיר של הדורות, שהעיר של 2500 שנה. וואלה, שכנעת אותי. 3,000 שנה. פלר חסן, נכון. תודה רבה לך, שכנעת אותנו, אנחנו מגיעים. פשוט תבואו. תודה רבה. תודה. אנחנו ממשיכים, ובהטייה, אנחנו נזרוק את עצמנו עוד פעם 2,000 שנים אחורה. אל אותם סמטאות ואותם רחובות שוקקים שפלר הבטיחה לנו לבוא לראות היום, אנחנו ננסה לתת איזושהי הצצה אל רחובות ירושלים שלפני 2500 שנה. נקבל בברכה את הרב מתניה ידיד. מה אתה יכול לספר לנו על חז"ל? איך הם רואים את זה? אולי תבוא קצת לכאן. מה שמעניין מאוד זה שחז"ל במדרשים על ירושלים, על בית ראשון וגם על בית שני, מתארים את הרחובות, מתארים את האנשים, את הבתים, את הילדים. הם עסוקים בתיאורים פיזיים וגיאוגרפיים כדי שנבין מהי ירושלים, כדי שנבין מה הייתה ירושלים, והתיאורים האלה גם מלהיבים וגם עצובים מאוד. כל מי שמספר סיפור טוב צריך לדעת להפעיל את הדמיון, וזה מה שעושים חז"ל. לחלוטין. אני אתן לך דוגמה אחת. נכון, אנחנו מכירים, אנחנו ערב תשעה באב עוד מעט, ואנחנו מכירים את הסיפורים על המצור ואת המלחמה ואת האויבים שעומדים מבחוץ, אבל חז"ל לוקחים איש אחד שקוראים לו אבוקה בן גבטרי. זה השם שלו, נותנים לו גם שם. אבוקה בן גבטרי. כן, זה השם שלו. אביקה, אבוקה, כמה גרסאות. הם נותנים לו שם, הם נותנים לו גם מקום, הוא עומד על החומה, ובעצם מה שהוא עושה זה לקבל בידיים שלו, הוא כזה גיבור, את האבנים שזורק האויב אל החומה. את הבליסטראות. את הבליסטראות הענקיות, את האבנים הגדולות הללו, והוא תופס אותם ביד ומחזיר להם. מה חז"ל רצו בסיפור הזה? להגיד לנו שם של מישהו מלפני 2500 שנה? שהיה גבר, הוא בטוח היה באיזושהי סיירת. ובכל זאת, חז"ל רוצים לתת שמות ופנים לאנשים הללו, להבין שזה לא איזה סיפור של עם כזה ועם אחר, זה הסיפור שלנו. היו בירושלים גיבורים, היו בירושלים יפים, היו בירושלים עשירים ובעלי שררה, ורחובות ירושלים מתוארים בצורה כזאת שבא לך לטייל בהם, בא לך לראות אותם. יוסף ומתתיהו כבר אמר שמי שלא ראה מקדש, אורדוס לא ראה בניין יפה מימיו, ואם כך נראה המקדש, אני בטוחה שגם הרחובות היו לא פחות יפים. זהו, וברחובות הללו, מעבר ליופי ולאושר ולאנשים המגוונים שאני בטוח שהיו כאן, היו גם נביאים. ובבית ראשון מסתובבים כאן ברחובות ירושלים הללו, לפחות אומר המדרש, שלושה נביאים שמנבאים באותו הדור. ירמיהו, מאוד מעניין, מנבא בשווקים. הוא הולך בשוק, בחוצות, איפה שיש את המקח או ממכר, ומנבא שם. הוא צפניה, צועק, הוא גם מאוד תיאטרלי. הוא צועק, הוא תיאטרלי, והוא עומד על במות גבוהות ורוצה לדבר. לעומת זה, צפניה לעומת זאת, מנבא בבתי הכנסת. הוא נכנס לבתי המדרש, לבתי הכנסת, ושם הוא מדבר. הוא בשביל הדוסים. הוא בשביל הדוסים, ויש גם נביאה. חולדה שמנבאת לנשים, כולם באותו הדור, חולדה וירמיהו הם קרובי משפחה, מכירים טוב, ובעצם ירושלים מסתובבים בה עשירים, נביאים, ילדים, הכל קורה כאן ממש ברחובות הללו. אז למה צריך פה שלושה נביאים? ירמיהו לא מספיק, אנחנו מכירים אותו היטב. אז קודם כל גם שלושה לא הספיקו לצערנו, כמו שאנחנו יודעים, ואולי גם 30 לא, אבל
כן, צריך שכל אחד ישמע את מה שהוא צריך לשמוע. מי שמגיע לבית הכנסת בתקופת סוף ימי בית ראשון, שומע את צפניה שמדבר אליו בשפתו. מי שבשוק ולא מעניין אותו כרגע בית הכנסת, ירמיהו ידבר אליו במשלים, הוא ידבר אליו בצורה שתדבר אליו, וגם אנשים, הם צריכות נביאה משלהם שמדברת בשפה שלהם, ואכן, חולדה הנביאה היא דמות מאוד משמעותית בירושלים של אותם ימים, עד כדי כך שיושיהו המלך שולח אליה כדי לשמוע מה יש לה להגיד על מה שמתחולל בירושלים. המלך יושיהו, שכנראה ישב כאן בקריית השלטון, פונה לחולדה, אתה יודע לספר לנו איפה היא גרה, איפה היא הסתובבה? אז כן, אם הנביא מתאר גם את המיקום שלה, הנה עוד פעם חזרנו לגיאוגרפיה של המקום, וכתוב בנביא, במלאכים, שהיא יושבת במשנה. והמשנה, יש שתי דעות, או שזה היא יושבת בין החומות, עניין של ביטחון, עוצמה וחוזק, שם היא יושבת, או שהיא יושבת ממש בתוך בית המקדש, בעזרה, שנים אחרי זה, בית מקדש שני, יש שער שנקרא שער חולדה. גם היום אנחנו מכירים את שערי חולדה. נכון, נכון, וזה מדהים עד כמה הדברים הללו נשמרים, ועד כמה חז"ל רצו לתאר לנו באופן מאוד מאוד נוכח את מה שהיה בירושלים. אז המלך יושיהו פונה דווקא אל חולדה הנביאה, למרות שהיה לו גם ירמיהו וגם צפניה, ומה הוא צריך דווקא ממנה? הוא רוצה לשמוע האם מה שהם מוצאים בבית המקדש, ספר תורה פתוח, באחת מנבואות החורבן הקשות, האם הנבואה הזאת היא אמיתית? האם זה מה שהולך לקרות בירושלים? והוא הולך לחולדה לפי הגמרא, כי אולי יהיה לה רחמים, אולי בגלל שהיא אישה, אולי בגלל שיהיה לה איזשהו חסד, והוא שולח אליה. היא לא תחתוך אותו. והיא לא תחתוך אותו, אבל היא חותכת אותו. היא חותכת אותו כי זאת האמת. אין לה רחמים? יש לה רחמים עליו באופן אישי, כי הדמות האישיות שלו היא מאוד צדיקה, אבל הוא לא באמת מבין מה מתחולל בירושלים, זה על פי המדרש. מלך מנותק. קצת מנותק, הוא צדיק מאוד, אבל קצת מנותק. אגב, המדרש מתאר גם את כמות העצומה של בתי הכנסת ובתי המדרש שהיו כאן. מי שהלך ברחובות ירושלים ראה פה 480 בתי כנסת, ככה המדרש סופר, ולכל אחד מהם היה בית ספר לתלמוד, בית ספר למשנה, היה פה כנראה אושר גדול מאוד שלא החזיק. אני לא מבינה, יש מלך צדיק, יש שלושה נביאים שמחזיקים את העם, שיודעים לפנות לכל קבוצת אוכלוסייה בצורה אחרת. איך בסוף חרב לנו הבית? יושיהו זעק בדיוק את הזעקה שלך. אם הוא היה עומד כאן ומתראיין, הוא היה אומר, בסוף בסוף בסוף, צדיק הוא השם כי פי הוא מריתי. אבל עד הסוף שלו, עד היום האחרון, הוא לא מבין. הוא בטוח שהעם צדיק, אבל בעצם כל דורו היו עובדים עבודה זרה. היה שם גילוי עריות, היה שם עבודה זרה, היה שם שפיכות דמים, וכל זה נעלם מעיני השלטון. כאילו, ברור לו שמשהו טוב הולך לקרות פה, עד ידי כך שהוא יוזם את שיפוץ בית המקדש. הוא לוקח אנשים, לוקח אומנים, משפץ ומפאר את בית המקדש. המקדש תכף חרב והוא משפץ אותו. שהוא עוד מעט חרב, כן. עיניים להם ולא יראו. נורא. הרב מתניה ידיד, 30 שניות לסיכום. ירושלים, גם בבית מקדש ראשון, גם בבית מקדש שני, היא לא רק היופי, היא לא רק העושר, היא לא רק הבתים, היא גם המוסריות. וברגע שהמוסריות ירדה ונפלה, ברגע שאנשים שנאו חינם זה את זה, ירושלים לא הצליחה להחזיק, לא בבית ראשון ולא בבית שני. ומי שרואה בחורבנה של ירושלים יזכה ויראה בנחמתה, אמן. תודה רבה רבה. תודה. אנחנו כאן בעיר דוד, וראינו מלא חורבות, שמענו על כל מי שהיה כאן פעם, ומסתבר שיש גם מי שחי פה היום, אבל חי באמת, לא רק בא לטייל ולחזור הביתה לתל אביב. אפרת חלמיש, שלום. שלום, צהריים טובים. מה את עושה פה? אני גרה פה, אני חיה פה, אני מגדלת פה. מה זה פה? פה אנחנו באתר ארכיאולוגי שילמנו בכניסה. אני בתוך האתר הארכיאולוגי, בעיקרון אליי גם משלמים לכניסה, אבל מי שמגיע אליי לא צריך לשלם. את עושה כביסה. אני גרה בתוך האתר, בתוך הגן הלאומי, אני גרה בבית מיוחס, בעיר דוד, אנחנו זוכים לגור פה כבר 28 וחצי שנים. אז אתם חלק מההתיישבות היהודית בעיר דוד, כמה משפחות יש היום בעיר דוד? היום בעיר דוד יש קרוב ל-100 משפחות יהודיות על הגבעה הזאת ועל בית החושן בהר הזיתים, ויש לנו גם את השכנים שלנו מסביב, את כפר התימנים שממש פה איתנו, מולנו, ועוד שכונות מסביב. ותגידי, גם לשכנים שלך צריך לשלם בכניסה או שזה משהו ייחודי לך? לא צריך לשלם לכניסה, אני רק אומרת שאנחנו ככה חלק מהגן. כן, אבל את בכל זאת לקחת את התיירות של עיר דוד צעד אחד קדימה. את בעצם קולטת גם את מי שמבקר כאן, ופתחת איזושהי פינת תיירותית משל עצמך. נכון, אבל אני בעצם לא קשורה לגן הלאומי ולמרכז המבקרים המפואר שנבנה פה עם השנים. אנחנו זוכים לגור פה, כמו שאמרתי, כבר 28 וחצי שנים. בעצם התפקיד המרכזי שלי
זה לחיות פה בשמחה, לגדל את הילדים שלי מתוך בריאות נפשית, מתוך באמת ככה חיים בריאים פה בעיר דוד. את הילדים שלי, את הנכדים שלי, כי יש לי פה גם ברוך השם דור שלישי של נכדים שגרים פה, ברוך השם, וזה דבר ראשון. וכל השנים אנחנו ערכנו, בהתחלה הגיעו לפה באמת בודדים והיה מאוד מאוד מורכב, אבל באמת כל השנים אנחנו מרחים ואנחנו מספרים ואנחנו מחברים ללב הזה, ללב הזה של עיר דוד, למקום הזה ששייך לכל עם ישראל ולכל העולם כולו. ו... מה זה מרחים? איך יודעים להגיע אלייך? תמיד מרחים, ולפני... את אוספת אנשים מהכניסה, איך זה עובד? זכינו לחגוג בר מצווה, אז כאילו לפני למעלה מ-13 שנים, פתחנו באופן מסודר עסק שנקרא חן המקום, כי כתוב שיש שלוש חינות, ואחת מהן זה חן המקום על יושביו. זה מה שאנחנו עושים אצלנו בבית, בחצר, מגיעים אלינו אנשים וקבוצות מהארץ ומהעולם, לא בקורונה. את מארחת אנשים מהעולם אצלך בבית. כן, ומגיעים אלינו ויושבים, ובאמת מתחברים ללב הזה, לכן המקום, לחיבור של האדם, למקום שבו הוא יושב ואליו הוא מחובר. ופה בעיר דוד, זה לא רק אנחנו, זה לא משפחת חלמיש, אנחנו כאילו במקרה, בייעוד ודאי, זכינו לגור פה, אבל בעצם... זה הלב, ודאי, של כל העם היהודי ושל כל העולם כולו. מכאן... מה קורה אצלך בבית כשמגיעים? מה אנחנו בעצם רואים? מה אנחנו חווים? אז קודם כל נכנסים אליי הביתה, ואני פותחת את הבית ופותחת את הלב, ואני באמת נותנת, כאילו, אני מכניסה אורחים, זה בראש ובראשונה. ומכניסה אליי הביתה, זה מאוד מאוד... אינטימי. כן, מאוד מאוד. ואני טיפוס מאוד פתוח וכן, ואני מספרת ומדברת ומספרת על טעם החיים בעיר דוד. איך זה לגור פה? ואיך. כן, טעם זה גם למה. אז... תגידי, את הקניות אתם סוחבים מלמעלה? את הקניות אנחנו סוחבים, יש פה הרבה התמודדויות, זה באמת חלק ממה שאני מספרת על ההתמודדויות של אז, על ההתמודדויות של היום, הן לא מסתיימות, יש פה כל הזמן התמודדויות, ובאמת יש קשיים, ברוך השם, בעיקר טכניים פה עם העליות והירידות, והטופוגרפיה המורכבת פה. תמיד אני אומרת שסבא שלי וסבא של סבא שלי היו נותנים את כל הונם, את כל חייהם, בשביל לזחול פה את העליות האלה, רק בשביל... בשביל חמש דקות אצלך על המרפסת. אז כן, אז מגיעים אליי ושומעים ושואלים ומדברים, ובעיקר מתחברים ללב הפועם הזה. כי פה זה הלב... זאת אומרת, גם האבנים יש להם לב אדם, אבל יש פה גם אדם שיש לו לב אדם, שיכול לספר לנו ממבט ראשון. אפרת, תגידי, מאיזה ארצות כבר היו אצלך? איזה ארצות, רוב התיירים הם מארצות הברית, אבל היו לי מיפן, מצרפת, משוודיה, מאנגליה, מאיטליה, מגרמניה. ואת דוברת איטלקית, איך זה עובד? איך מדברים איתם? לא, אני דוברת עברית ואנגלית של ישראלים, אני קצת מבינה שוודית, אני מדברת אנגלית וזה מצוין, הם מבינים, זה אותנטי, זה נכון שעברית אני מתבטאת באופן הטוב ביותר, אבל אני מדברת איתם והם מבינים והם שואלים, ובדרך כלל יש גם מדריכים שיכולים מאוד יותר לתווך אם צריך, אבל הם מבינים אותי בכל השפות. אז אפרת, תגידי, אם אנחנו אצלך בבית ויושבים על המרפסת, מה המסר החזק ביותר שהיית רוצה להעביר לנו? כי תראי, אנחנו בעצם אצלך על המרפסת, אנחנו בגן משחקים שלך. אצלי על המרפסת זה יותר שווה, ואנחנו באמת מרגישים פה. שכנים לשכינה, שכנים להר הבית. אנחנו מרגישים שאנחנו שלשלת, שאנחנו חלק, שאם מגיעים מפה, מנחמיה, מדוד, שבנו את ירושלים, שנחמיה אומר, לכו ונבנה את חומת ירושלים, אנחנו מרגישים שהמקלדת עוד ממשיכה להיכתב, שהתנך עוד ממשיך להיכתב, שאנחנו הפרק הבא בהיסטוריה, ממשק כנפי ההיסטוריה, אנחנו ממשיכים את זה, בענבה כמובן, זה לא אני, אבל את זכיתי במקרה, אבל כן, אנחנו ממשיכים לבנות את ירושלים, ובימים האלה שבאמת זה ימים של החיסרון של ירושלים. אני אומרת, זה המקום שהכי הכי מרגישים את שוב השם ציון ברחמים. כל רגע ורגע אנחנו חוזים ושוב השם ציון ברחמים, מסתכלים מסביב. זה מדהים, מדהים. אבל באמת אנחנו חוגגים את זה ביום יום, ובעיקר ככה בחגים של יום שחרור ירושלים, יום העצמאות. בימים האלה של תשעת הימים, אנחנו יותר מסתכלים על החסר, על הריק, ואנחנו לא נמצאים רחוק בגולה. אנחנו נמצאים פה בירושלים הנבנית, הנבנית, וכל ילד שמשחק פה וכל תינוק שנולד פה, ירושלים נבנית, ואז עוד יותר מרגישים, כל בוקר ככה מסתכלים, יש חדש, ומרגישים שעדיין אין. אפרת חלמיש, ריגשת אותנו כל כך, תודה רבה. טוב, תמשיכו לבנות לנו את ירושלים. שנראה בטוב ירושלים, תודה רבה.
טיילנו, ראינו כל כך הרבה דברים היום, היה ממש מרגש כיוון שעלינו וחוננו את הפרה של ירושלים בסינון השפחים בהר הבית. ירדנו כאן אל החפירות הארכיאולוגיות כדי לראות עדויות ממש מזכרות מימיו של ירמיהו הנביא, קראנו את השם גמריהו בן שפן, כל אותם ראשי שלטון שפעלו פה בירושלים, ושמענו מהרב מתניה ידיד כמה הנתק לפעמים היה גדול בין אותם אלו שהיו בשלטון לבין העם עצמו, כמה שהנביאים ניסו ודיברו. את הסוף אנחנו כמובן יודעים, אבל איכשהו עוד פעם ניסינו לעשות תוכנית של חורבן בירושלים, וסיימנו עם אפרת חלמיש, שמספרת לנו שוב שירושלים הולכת ונבנית. והקונפליקט הזה, שבין לדבר על חורבן בירושלים ולראות גאולה בעיניים, תמיד מעמיד אותנו בשאלה של על מה בעצם צריך להסתכל, על מה נשים את המשקפיים. הימים האלה של תשעת הימים, זה הזמן שלנו לשים את המשקפיים של החורבן. לבוא, לצאת אל השטח, לטייל ולראות את הדברים בעיניים, להרגיש אותם בידיים עם הילדים ועם המבוגרים ועם המסכות ועם הקורונה. לפתוח ממש תנ"ך, לבוא עם מסכת תענית ומסכת גיטין, לראות את הדברים ולהתחבר לירושלים. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, נתראה בשבוע הבא.